האסטרטגיה של החברה היא, בואו נתחיל ככה מלמעלה, כמו כל חברה, האסטרטגיה שלה למקסם את הרווח לבעלי מניות. ודלק החברה עושה את זה בצורה מצוינת. עכשיו, הנכס המרכזי שלה זה המותגים שלה. יש לה שתי מותגים מאוד מרכזיים, מאוד חזקים. מזדה הוא מותג עם מוניטין של אמינות, של מוכר. שנים היה השדרה המרכזית של הרכבים של הפלח 1600 המשפחתיים בארץ. יש את פורד, שזה ענק עולמי שלדעתי עוד לא גירה את הפוטנציאל שיש לרכב כזה. וכמובן, בוא נקרא לו אחד משלושת המותגי היוקרה המובילים, זה BMW. שהוא נמצא ביניהם ודלק רכב מייבט אותו. והאסטרטגיה של דלק רכב היא באמת לשמר את המוניטין ואת החוזק של המותגים האלה, כמו גם את הקשר עם היצרן ולהעמיק את הנתח שוק שלה ואת הרווחיות שלה מאותם מותגים. שנים האסטרטגיה של דלק רכב נשענה על קשר מאוד הדוק וחזק, הייתי כמעט אומר קשר גורדי עם חברות הליסינג, שלמעשה הרוכש הרכבים הגדול, הלקוח המרכזי בשוק הרכב המקומי. נכון שהקשר הזה בשנים האחרונות נחלש מעט, אבל עדיין האסטרטגיה המובילה של החברה היא באמת להפיץ את הרכבים דרך חברות הליסים ולעבוד שם של שחקן מרכזי. האסטרטגיה של דלק רכב מול הלקוח הפרטי שבאמת מקבלת דומיננטיות יותר בשנים האחרונות פלח השוק של הלקוחות הפרטיים, היא לחזק את המותג, לתת שירות מצוין וכמובן אחידות במחירים. לגבי BMW בעבר המחירים היו מאוד דיפרנציאליים. והיום האסטרטגיה היא של אחידות מחירים, הצרכן יודע בדיוק כמה עולה על כל דגם, הוא לא מקבל הנחה בגוף כזה ובמקום אחר הנחה אחרת, וסך הכל זה גם נותן חוזק למותג ושקיפות מול היבואן.